מפתח חושר דרך של אור. בלב החסידות נמצאת לך התפיסה שהשמחה האמיתית אינה מצב חולף, אלא השתפקות של הנשמה השורשת במטרתה האלוקית. כמו שאומר הרבי מסאטמה, השמחה הכי משכן הנשמה שמכירה את בורא אין עצב כאשר האדם עומד לפני המלך. התורה מלמדת אותנו בתהילים קוף בית, עבדו את השם בשמחה. זו הבסיס לשמחת היהודי, לחבר כל מעשה, אפילו הקטן ביותר, למטרה נעלה יותר. כאשר החסיד מניח תפילין או מדליקים נרות שבת, הוא אינו עושה זאת מתוך הרגל, אלא מתוך מודעות שהמאזים האליהם ערוץ לחבי אור לעולם. רבי נחמן מברסלב נהג לומר, מצווה גדולה להיות תמיד בשמחה. אבל איך משיגים זאת בעולם מלא קשיים? הרבי הסביר שהמפתח הוא להתמקד בטוב, גם בעצמנו, גם באחרים. אפילו אם נראה שהכל חשוך, מצא ניצוץ של טוב והחזה גבוה, הניצוץ הזה יציד להוות שמחה. השמחה במחשבה החסידית אינה הנאה או חיפוש אחרי תענוגות שטחים. היא הסיפוק העמוק שבא מחתימה לרצון האלוקי, כמו שאמר רבי שנויר זלמן מיליאדי, כאשר הנשמה ממלאת את יעודה, הלב מתמלא בשמחה שלא ניתן להכלילה, כי היא בביתה האמיתי. כדי להגיע לשמחה הזאת, החסיד חייב לתרגל שלושה עיקרות יסוד. א', להיות בהודיה תמידית, כמו שנאמר בפרקי אבות ד' א', איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. התודה מהפך את מה שיש לנו לדי ומטרה לנו לראות את השפע בתוך המחסור. ב', לעשות את שירותנו בכוונה טובה. לא מספיק לקיים את המצוות בצורה מכונית, עלינו לעזודן וכוונה, כמו שהתורה אומרת בויקרא י"ח, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. החיים על פי המצוות מביאים חיות בשמחה ללב. ג', ליצור קשר עם אחרים, השמחה פורחת בקהילה. רבי אלימלך מלישנסק אמר שכאשר חסיד מתאחד עם אחיו, השמחה הקולקטיבית מוכפלת. הפנים הזמחות של אחד מדליקות את נשמתו של האחר. ולבסוף, כמו שמסופח בתלמוד מסכת שבת למד בית, אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. כך השמחה אינה מטרה בפני עצמה, אלא הזמנה לשכינה לרדת ולשוב בינינו. שנזכור תמיד את דברי רבינו האהוב מסאטמה, השמחה אינה בדברים אלא בלב שמשתמש בהם להתעלות. אם תחפש את השם תמצא את השמחה, ואם תהיה בשמחה, תמצא את השם.